טוב. נאמר משהו בהלכה, אם יספיק הזמן אולי נאמר גם קצת דברי אגדה. המשנה במסכת ראש השנה, שומעים? שומעים אותי? חזק וברוך. טוב, המשנה במסכת ראש השנה אומרת, העובר לפני התיבה ביום טוב של ראש השנה, השני מתקיע, ובשעת ההלל, הראשון מקרא את ההלל. דהיינו, הסדר שאנחנו עושים ביום ראש השנה בעניין של התקיעות, אנחנו קודם כל מתפללים תפילת שחרית, אחר כך קוראים בתורה, כן? כמובן שיש פיוטים, אבל זה משהו שהתחדש אחרי זמן המשנה. אנחנו קוראים בתורה, ורק אחר כך אנחנו תוקעים בשופר, וזה שתוקע בשופר הוא גם עולה מוסף וביחד עושה את התפילות, אלא אם כן הוא לא יודע להתפלל כמו שצריך, ואז מחלקים את זה גם לשניים. אבל על כל פנים, זה שתוקע בתקיעות שופר לפני מוסף, הוא זה שממשיך במוסף. בהלל זה שונה. כשיש לנו יום שאנחנו קוראים את ההלל, מתי אנחנו קוראים את ההלל? לפני קריאת התורה. דהיינו, זה שעולה חזן לתפילת שחרית, הוא זה שגם אומר את ההלל ומוציא את הציבור ידי חובתם. כן. בזמננו כמובן כולם יודעים לקרוא הלל, אז החזן פחות מוציא ידי חובה את הציבור. אבל בכל פנים, מעיקר הדין כך הייתה התקנה, שהחזן הוא זה שקורא את הלל ומוציא את הרבים ידי חובתם. וכאן הגמרא שואלת, מה ההבדל בין השניים? למה בתקיעות שופר אנחנו קודם כל תוקעים בשופר? סליחה, קודם כל אנחנו קוראים בתורה, מסיימים תפילת שחרית, קוראים בתורה ואחר כך אנחנו תוקעים בשופר, ואילו בהלל אנחנו עושים הפוך, אנחנו אומרים שההלל נמשך אחרי תפילת שחרית, ולכן מיד אחרי תפילת שחרית אנחנו אומרים את ההלל. מה ההבדל בין השניים? אז הגמרא אומרת כאן במסקנה שלה, שבאמת מצד הדין היה ראוי גם בתקיעת שופר להקדים את שניהם. למה? כי יש לנו כלל זריזין מקדימים למצוות. אם יש לי אפשרות לקרוא את ההלל אחרי קריאת התורה ולפני קריאת התורה, עדיף להקדים כמה שיותר. כן? כי כבר יש לנו חזן בתפילת שחרית, והוא זה שמוציא את הרבים ידי חובתן, אז מיד אחר כך היה ראוי גם בתקיעת שופר לעשות מיד את תקיעות השופר. רק מה הסיבה שאנחנו מאחרים את תקיעות השופר? זה בגלל שהיה שעת השמד בזמן הגמרא, בזמן המשנה יותר נכון, ופחדו שאם יקדימו את התקיעות יבואו הגויים ויתפסו אותם תוקעים בשופר, אז לכן אחרו את התקיעות שופר רק אחרי קריאת התורה. קוראים את התורה, זה כבר מאוחר, כנראה הגויים הולכים לביתם, ואז אפשר לתקוע בשופר בנחת בלא שום חשש של המלכות. זה אומרת הגמרא כאן במסכת ראש השנה דף ל"ב עמוד ב', ולמעשה מה שאנחנו לומדים כאן זה כלל חשוב, שאפילו שיש לי ברוב עם הדרת מלך, ולמה? הגמרא אומרת כאן שתמיד בתפילת מוסף יש יותר אנשים מבתפילת שחרית, כן? אגב, זה גם תבדקו את זה היום בבתי כנסיות, תלכו לבית הכנסת בשבת בבוקר, תמיד יש בתפילת מוסף יותר אנשים מאשר בתפילת שחרית. למה? תפילת שחרית צריך לקום יותר מוקדם. אז המתעצלים לקום,
אז היום ברוך השם יש מניינים מאוחרים, כן? אז היום אולי זה קצת, יכול להיות שבמקומות שמתחילים מאוחר זה קצת שונה. אבל מקומות כמו בזמן הגמרא שהיום מתחילים מיד בנץ החמה להתפלל, כן? עוד לפני נץ החמה מתחילים להתפלל. נץ החמה זה כבר עומדים תפילת העמידה. אז ממילא תמיד בתפילת מוסף היו יותר אנשים, כי תמיד יש אנשים שמתאחרים לקום, מגיעים לתפילת מוסף. פעם שמעתי איזה רב אחד שדיבר, הוא אמר כל פעם בתפילת שחרית אנשים כנראה מתביישים, יש שם רב חשוב בקהילה, ואנשים מתביישים, גם מי שמאחר הוא מחכה, הוא לא נכנס בשעה שהרב עם הפנים לקהל. אז כל פעם הוא מתפלל תפילת שחרית, מסתובב בחזרה, פתאום רואה עוד איזה כמות גדולה של קהל. כן, למה? כי כולם מתביישים ממנו, נכנסים בשעה שהוא מפנה את הפנים שלו להיכל. טוב, על כל פנים זה כך גם כבר בזמן הגמרא זה היה כך, שאנשים לתפילת שחרית מדרך הטבע מאחרים יותר, ולכן במוסף יש יותר הרבה אנשים. ואומרת הגמרא, שאף על פי שבתפילת מוסף יש יותר הרבה אנשים, אפילו אחי זריזין מקדימים למצוות. אז מכאן לומדים הרבה פוסקים כלל, שכשיש לי שתי אפשרויות, או זריזין מקדימים למצוות, או ברוב עם הדרת מלך, עדיף זריזין מקדימים למצוות. עדיף להקדים את המצווה כמה שיותר מוקדם, אפילו שאם אני אחכה עוד מעט, יהיה ברוב עם הדרת מלך. כי ברוב עם הדרת מלך, ככל שיש יותר אנשים, אז הדרת מלך היא יותר גדולה. אז הייתי אומר שכדאי לחכות קצת, לא. זריזין מקדימים למצוות, המעלה של המעלה הזאת של זריזין מקדימים למצוות היא גדולה מהמעלה של ברוב עם הדרת מלך. כך אומרים הרבה אחרונים ומוכחים מכאן. אבל יש משנה ברורה בהלכות ברכת הלבנה, שאומר שאם אדם עכשיו הוא יחיד, הוא רואה עכשיו לבנה, הוא או שלא הזדמם לו להתפלל ערבית במניין באותו היום, או שהיה מניין אבל חיכו למוצאי שבת כדי לברך את הלבנה, על כל פנים הוא עכשיו יחיד, רואה את הלבנה, יכול לברך עליה. אבל הוא יודע שאם הוא ימתין למחר או למוצאי שבת, הוא יוכל לברך ברוב העם. כן, ברוב העם, ככל שיש יותר אנשים, אז זה מעלה יותר גדולה. אז מה עדיף לעשות? אומר המשנה ברורה, לכאורה, כבודו צודק, לכאורה לפי מה שכתוב כאן בגמרא, היינו צריכים לומר שזריזים מקדימים למצוות. אבל המשנה ברורה לא אומר כך, המשנה ברורה אומר, ימתין עד שיהיה ברוב עם, יתפלל יחד עם הציבור, ויברך ברכת הלבנה יחד עם הציבור. כך אומר המשנה ברורה. ובאמת, מקשים עליו. כמה מחברים מקשים על המשנה ברורה? לכאורה בגמרא שלנו, אנחנו רואים שזריזים מקדימים למצוות, עדיף על ברוב העם הדרת מלך. לכן כאן אומרת הגמרא שמצד הדין גם תקיעות שופר היה ראוי להקדים מיד אחרי שחרית, רק משום השמד דחו את התקיעות שופר לאחר תפילת מוסף. איך המשנה ברורה הסתדר עם הגמרא פה? אז מתרצים את זה. מה מתרצים? אומרים יש חילוק כאן אצלנו במשנה הזאת במסכת ראש השנה. גם כשאין לך ברוב עם אבל עדיין יש לך רוב עם, מה הכוונה? בתפילת שחרית לא מדובר שאדם מתפלל יחידי, כן? מדובר שיש ציבור, יש מניין של עשרה, שהם מתפללים עם החזן. רק השאלה, האם עדיף עשרה או עדיף עשרים, עדיף מניין אחד, או עדיף שתי מניינים, או מניין וחצי, או יותר אנשים, וזה אנחנו אומרים, אם כבר יש לך עשרה, תקדים זריזים מקדימים למצוות. כי יש לך ברוב עם. רק מה, אתה רוצה עוד הידור בעניין של ברוב העם, שיהיה לך העם ככל היותר? זה לא, זה תקדים זריזים מקדימים למצוות, עדיף. אבל אם אתה יחיד שאין לך בכלל את העניין של ברוב העם, בזה גם הגמרא כאן תודה שעדיף לחכות ולהמתין לברוב העם. כך זה דעת המשנה ברורה. אם אני לא טועה, הרב עובדיה חולק בעניין הזה. אם אני לא טועה, דעת הרב עובדיה, שתמיד זריזים מקדימים למצוות, אפילו ביחיד, עדיף על ברוב עם ולא להמתין בכלל. גם ברכת הלבנה לא להמתין. להגיד מיד ברכת הלבנה ביחיד עדיף מאשר לחכות ברוב עם, כן? זה אנחנו אומרים אפילו בימות הקיץ. בימות החורף זה פשיטה, שעדיף מיד כשיש אפשרות להגיד ברכת הלבנה אפילו ביחיד. למה? בחורף הרבה פעמים אתה ממתין
ובאותו יום שאתה רוצה, נזכר, יש ברוב העם, כל הציבור מחכה, אבל הלבנה מסתירה את פניה, העננים מכסים את הלבנה. איך? באמצע השיעור, כן, למה? כי זה מצווה עוברת. כן? כן, אז בחורף ודאי לא עושים שום חשבון. מיד שרואים לבנה ויש אפשרות לברך, לא כדאי להמתין בכלל. אבל מה שאנחנו אומרים בקיץ, בקיץ כמו שאמרנו, אם יש לך כבר ברוב העם, יש לך 10 אנשים שאתה ביחד איתם, גם אם אתה יודע שנגיד במוצאי שבת יש יותר אנשים, כן, וזה תמיד ככה, שבמוצאי שבת יש יותר אנשים בבית הכנסת, אל תחכה לברוב העם. למה? כי יש לך כבר 10, תברך ביחד איתם, תרוויח זריזים מקדימים למצוות. אבל אם אתה יחיד לבד, אל תברך עכשיו. תמתין שיהיה לך ברוב עם, ואז תברך את הברכה הזאת, ברכת הלבנה, ברוב עם. זה משהו כלל לכל המצוות כולן, שיש עניין של ברוב עם הדרת מלך. כן, יש אחרונים שאומרים שזה הסיבה שבקידוש של ליל שבת, וגם בבוקר, אנחנו אחד מברך ומוציא את כולם. למה אנחנו עושים ככה? הרי לכאורה, היום כל אחד ואחד בקי. כל אחד יודע לבדו לברך על לקדש על הגפן. אז למה צריך שכל אחד יוציא אחרים ידי חובה? כן, יש לנו כלל. מצווה, הגמרא במסכת קידושין אומרת, מצווה בו יותר מבשלוחו. כן? וכשאני שומע מאחר, זה כאילו שהוא שליח שלי, כן? ככה משמע במסכת ברכות. המשנה במסכת ברכות אומרת ששליח ציבור שעלה חזן וטעה בתפילה, המשנה אומרת סימן רע לשולחיו. למה? ששלוחו של אדם כמותו. אז משמע לכאורה מפורש במשנה שעניין של שומע כעונה, זה יש לזה עניין של שליחות. אז למה אני בקידוש הלל שבת או קידוש בבוקר אני שולח מישהו אחר שיברך בשבילי? עדיף שכל אחד יברך בפני עצמו. למה? איך? למה עושה קידוש? אבל למה? זה מה שאנחנו שואלים. הרי לכאורה, מה עדיף? שאני אעשה את המצווה או שאני אשלח מישהו אחר שיעשה לי את המצווה? אומרת המשנה במסכת קידושין, מצווה בו, סליחה, זה גמרא שם במסכת קידושין, מצווה בו יותר מבשלוחו. למה? אומר רש"י, כשאדם שולח מישהו אחר לעשות לו את המצווה, זה כאילו הוא מזלזל במצווה, כן? אין לו עניין לעשות את המצווה, הוא טוב, כך, כן? כשאדם יש לו אפשרות, הוא מעדיף כמה שיותר עיסוקים שיש לו, לעשות בידי אחרים, נכון? מעדיף לשלוח את האישה, את הילדים, את השכנים, את החברים, או אם יש לו כסף לשלם לשליח, מעדיף... כן, שום אדם לא רוצה לתרוח הרבה. אז כשאתה שולח מישהו לעשות לך מצווה, זה כאילו אתה מנסה להתפטר מהמצווה. לכן אומרת הגמרא, מצווה בו יותר מבשלוחו. אז גם כאן, כמו שאמרנו, גם עניין של שומע כעונה, זה עניין של שליחות. אז למה שאני אשלח מישהו אחר שיקדש במקומי? שאני אקדש בפני עצמי. אז היינו יכולים להגיד, זה חיסכון בכסף. במקום שכל אחד יחזיק רביעית, אנחנו חוסכים בכסף. המים האדם יש לו הרבה כסף, לא חסר לו ברוך השם. אז מה, נגיד לו שכן, כל אחד יעשה קידוש בפני עצמו? אומרים האחרונים לא כך, כמדומני שהתוספת שבת, בלכות שבת כותב כך, הוא אומר לא, בעניין הזה לא אומרים מצווה בו יותר מבשלוחו. ולמה? הוא אומר, יש עניין של ברוב עם הדרת מלך. כמו שיש עניין לעשות מצווה יחד עם כולם, אז גם כאן, אם כל אחד מקדש בפני עצמו ואומר את הקידוש בפני עצמו, זה כאילו הוא עושה את המצווה לבד. אבל כשאחד אומר את הקידוש וכולם שומעים ומקשיבים לו, וכולם מתאחדים להיות ביחד לצאת ידי חובת הקידוש, זה אומר, תוספת שבת, יש כאן מעלה של ברוב עם הדרת מלך. לכן, אנחנו, ככה אנחנו נוהגים, שנותנים לאחד לעשות קידוש, והוא מוציא את כולם ידי חובת ה... איך? כן, הבדלה, אותו דבר. כל המצוות שאנחנו עושים ברבים, אנחנו נותנים לאחד להוציא את כולם. למה? כי כמו שאמרנו, ברוב עם, הדרת מלך, אפילו שמצווה בו יותר מבשלוחו. עכשיו, יש חידוש מעניין של המטה אפרים. המטה אפרים, בהלכות תקיעת שופר, אומר, מה קורה אם אדם עכשיו הולך, תוקע בשופר, בכמה וכמה מקומות. כן, יש כאלו, בעיקר שליחי חב"ד, שהם מזכים את הרבים והולכים לתקוע שופר ליולדות, לחולים, לפעמים יש אדם שהוא רב ביישוב
באיזה קהילה קטנה בצפון או דרום, אז הוא, יש לו הרבה קהילות שצריכים לשמוע תקיעת שופר. כן, לפעמים אין מספיק תוקעים, אז הרב צריך ללכת ממקום למקום, לתקוע בשופר. אומר המתי אפרים, איזה, מתי כדאי לאדם הזה לצאת ידי חובתו? כן. לכאורה, הוא באופן אישי, זה לא משנה לו, למה? גם אם הוא יוצא ידי חובת תקיעת שופר, הוא יכול להוציא אחרים ידי תקיעת שופר. ולמה? יש לנו כלל שהמשנה גם כאן במסכת ראש השנה אומרת, שאף על פי שיצא, מוציא. דהיינו, אדם שיצא ידי חובה במצווה מסוימת, יכול להוציא ידי אחרים. כן? לכן, אם אני יודע שיש אדם, למשל, שהוא לא ברך ברכת המזון, והוא לא יודע לברך ברכת המזון. אני לא אכלתי איתו ברכת המזון, אני יכול לברך ברכת המזון ולהוציא אותו ידי חובה. איך? לא, אם הוא אכל, ודאי. אם הוא לא אכל, הוא לא חייב. אני לא חייב, אני לא אכלתי. כן, כן. אם ראובן לא אכל ושמעון לא ידע לברך ברכת המזון, זה יכול לקרות. מגיע לך אדם חילוני עכשיו מתחזק, רוצה לברך ברכת המזון, אין לך ברכון, או שהוא לא יודע לקרוא. או שהוא לא יודע לקרוא, כן? אז מה תעשה? לא יברך ברכת המזון? לא. יש לנו כלל שאף על פי שיצא מוציא, דהיינו, אף על פי שאני כבר לא חייב במצווה, יצאתי ידי חובה, בכל זאת אני יכול להוציא אחרים ידי חובתן. כן? המשנה אומרת את זה לגבי הלל, שאם אדם כבר יצא ידי חובת הלל, קרא כבר את הלל, אבל יש לו חבר שהוא לא קרא את הלל, הוא לא יודע לקרוא את הלל, תגיד שוב את הלל עם הברכות, תוציא אותה ידי חובה, זה לא נקרא ברכה לבטלה, למה? כי אני חייב, כמו שאני חייב. כמו שאני חייב לצאת בעצמי ידי חובת המצווה, ככה אני חייב לדאוג שאחרים יצאו ידי חובתם. למה? יש לנו דין של ערבות. מה זה ערבות? שאני, כל אחד מישראל, ערב שכל ישראל יקיימו את המצוות. כן? הרבה חילונים באים בטענה, מה אכפת לכם מה אכפת לדתיים? אנחנו כן עושים מצוות, לא עושים מצוות. הם לא מבינים, אנחנו גם היינו שמחים לא לריב איתם. אבל יש לנו מצווה של ערבות, אז במקום שאנחנו יכולים, אם זה אנשים שלא יכולים, שלא שומעים וזה רק גורם לצרות, אין בזה מצווה של ערבות. אדם לא צריך לאבד את כל מה שיש לו בשביל מצוות ערבות. אבל אם אדם יכול להשתדל ולגרום לאנשים לעשות מצוות, זה מחובתו, כן? זה לא איזה רשות, זה לא איזה מעלה, זה לא איזה זכות. מחובתו של כל אדם ואדם, כשם שהוא דואג לעצמו לקיים מצוות, כך צריך לדאוג לאחרים בצורה הנכונה, לדאוג לאחרים לקיים מצוות. אז לכן זה כאילו אני חייב בעצמי במצווה. אז אפילו שאני כבר יצאתי ידי חובה, אני יכול להוציא ידי אחרים. יפה מאוד. זה אומרת הגמרא. הגמרא אומרת כאן במסכת ראש השנה, שכל מה שאמרנו זה בדברים של מצוות שהן חיוביות. ברכות הנהנים, אדם לא יכול להוציא אחרים ידי חובתם, אם הוא עצמו לא חייב בדבר. דהיינו, אם אני עכשיו לא רוצה לשתות מים, יש אחד רוצה לשתות מים, והוא צריך לברך שהכל. אני יכול להוציא את ידי חובה? לא, אני לא יכול לברך במקומו. למה ברכת הנהנין זה שונה? כי ברכת הנהנין זה לא חובה. מתי יש לי ערבות? מתי שהוא חייב לעשות דבר מסוים, והוא לא יודע לעשות, אז אני חייב להיכנס במקומו ולהוציא אותו ידי חובה. אבל ברכות הנהנין, וכי הוא חייב לשתות? אין חובה לשתות, כן? אמנם יש לנו מצוות ונשמרת לנפשתכם, ודאי שאדם בסך הכל מחויב לאכול, אבל ברגע הזה, הנתון הזה שהוא רוצה לשתות, הוא לא חייב לשתות, אל תשתה ואל תברך. אז לכן זה לא נקרא חובה גמורה, כן? ברכת הנהנין שהיא גם מצווה, כמו ברכת הגפן, זה אומרת הגמרא, זה כמו מצווה, זה לא ברכת הנהנין. למה? כי זה חובה, חובה לברך ברכת הגפן. אפילו שהברכה הזאת היא במהות שלה היא ברכת הנהנין, אבל מאחר שהברכת הנהנין הזאת כרגע היא חובה עלינו, אז בזה כאן אנחנו אומרים, אף על פי שיצא מוציא. אז ממילא, גם בתקיעת שופר, אדם שרוצה להוציא אחרים ידי חובה, הוא יכול להוציא אחרים ידי חובה גם אם הוא כבר יצא ידי חובה, תקיעת שופר, אף על פי שיצא מוציא. רק השאלה,
האדם הזה שרוצה לצאת ידי חובה, מתי הוא צריך לעשות את זה? הוא יכול לצאת ידי חובה כשהוא תוקע ליחיד, והוא יכול לצאת ידי חובה כשהוא תוקע לרבים. אז לפי מה שאמרנו מקודם, שהמשנה כאן בראש השנה אומרת לנו, כן, ואיך שהסברנו לדעת המשנה ברורה, שאדם יחיד שהוא יכול לקיים מצווה, עדיף שימתין לקיים את המצווה עם הרבים, עדיף שכשהוא תוקע בשופר, נגיד לחולה, שהוא יחיד, עדיף שיכוון לא לצאת ידי חובתו. יתקע לו בשופר, יברך על תקיעת השופר, יוציא אותו ידי חובה, אבל הוא יתכוון לא לצאת ידי חובה. מתי עדיף שהוא יתכוון לצאת ידי חובה בשביל עצמו? אך ורק כשהוא יהיה עם הרבים, כשיוציא את הרבים ידי חובתן, אז הוא יתקע בשופר ויכוון גם לצאת בעצמו ידי חובת תקיעת שופר. למה? כי כמו שאמרנו, ברוב עם עדרת מלך. כן. זה העניין הזה של תקיעת שופר. יש... אם יש אפשרות כזאת, כדאי, אבל זה לא תמיד מסתדר. לפעמים החולה הוא יכול רק בשעה מסוימת. או שהתוקע עצמו הוא יכול רק בשעה מסוימת. כן? אז הנה חינמי, אתה צודק. אם יש אפשרות שהוא קודם כל יתקע לרבים, ואחר כך ילך לחולה לתקוע לו בשופר, זה עדיף. אתה צודק. כן. הנה חינמי, אם זה אפשרי, בסדר. אי אפשר, אין ללמוד אי אפשר, מי אפשר, כן. טוב. נגיד איזה משהו קצת באגדה. ידוע ש-40 יום האלו שיש לנו של חודש אלול, יחד עם 10 ימים של בין כסה לעשור, של חודש תשרה, סך הכל יש לנו 40 יום, שהם ימי תפילה ותחנונים, שהדלתות פתוחות לקבלת התפילות. ולמעשה המדרש כבר אומר שה-40 יום הללו הם כנגד ה-40 יום שמשה רבנו עלה בפעם השלישית להר סיני להוריד את הלוחות ולקבל את הסליחה של הקדוש ברוך הוא על זה שחטאו ישראל בחטא העגל. כן? כי בסך הכל משה רבנו היה בהר סיני במשך 120 יום. 40 יום הראשונים הוא עלה כדי להוריד את הלוחות. כן? כשירד בי"ז בתמוז ראה שעם ישראל חוטאים בעגל, שבר את הלוחות, עלה בחזרה, לא בשביל להוריד לוחות חדשים, כן? היה קודם כל צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שימחה לישראל על החטאים שלהם. אז 40 יום עלה להתפלל ולהתחנן לפני הקדוש ברוך הוא כדי שימחה על החטאים שלהם. איך? כן, אמרנו, בפעם ראשונה עלה להביא את הלוחות, ירד, ראה את ישראל חוטאים, שבר את הלוחות, י"ז בתמוז. אחר כך עלה בחזרה עוד 40 יום עד ראש חודש אלול, ואז ירד בחזרה לעם ישראל ועלה עוד 40 יום כדי להביא את הלוחות השניים. ואז בסוף 40 יום האחרונים, מתי זה יוצא? ביום הכיפורים. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, סלחתי כדבריך. עכשיו לכאורה צריך להבין למה הקדוש ברוך הוא אמר לו סלחתי כדבריך רק אחרי שהוא הוריד את הלוחות השניים. לכאורה היה צריך להיות סדר אחר. 40 יום הראשונים שבר את הלוחות, 40 יום השניים ביקש סליחה מהקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא יסלח לו, אחרי 40 יום נוספים הולך להביא לוחות שניים. מה העניין של הקשר שהסליחה הגיעה רק יחד עם הלוחות השניים שמשה רבנו הוריד מהר סיני? אז התשובה היא שאנחנו למדים מכאן שבשביל שאדם יוכל לקיים מצוות תשובה צריך שיהיה לו בינה. כן, כך כתוב גם בספרי המקובלים. כן, אחת מעשרה ספירות זה ספירת הבינה, והיא התשובה היא במקום של הבינה. כן, מה הכוונה במילים שלנו? הכוונה במילים שלנו שאם אין דעת אי אפשר לחזור בתשובה. לכן גם בסדר של התפילה אנחנו קודם כל מתפללים אתה חונן לאדם דעת, כן, ומקווים שהקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה שלנו. אחרי שיש לנו דעת, אז אנחנו חוזרים בתשובה, כן, מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיסלח לנו על החטאים. למה? כי בלא דעת אי אפשר לחזור בתשובה, כן, על זה אמרו במשנה, ולא עם הארץ חסיד. אם אדם רוצה להתחסד ולחזור בתשובה, להתחזק לפני הקדוש ברוך הוא, אין אפשרות רק לדפוק על הלב
ולחזור בתשובה. אם אתה לא יודע איך להינצל מחטאים, איך לקיים מצוות, אז מה יעזור התשובה שאתה עושה? כן, ידוע המשל שאומרים שאדם שדופק על הלב בלא שיש לו אפשרות באמת לחזור בתשובה, זה כמו שאדם יש לו שק מלא בקמח והוא דופק על השק, אז רק הוא משחרר עוד מקום כדי למלות עוד קמח בשק. כן, אז במקום שינקה את הלב שלו, בסך הכל מוסיף עוד מקום ליצר הרע. למה? כי כשאדם חוזר בתשובה הוא מתחיל תהליך חדש, ככה זה כל שנה חוזרים בתשובה, עוד פעם מתחיל תהליך חדש, עוד פעם חוזרים על העוונות ועוד פעם חוזרים בתשובה, כן, וחוזר חלילה. אז איך אדם יכול לצאת מהמעגל הזה? אך ורק על ידי חוכמה, בינה ודעת, שזה התורה הקדושה. על ידי זה שאדם לומד מה צריך לעשות ומה לא צריך לעשות, רק בצורה הזאת אדם יכול לחזור בתשובה כמו שצריך. יש גם הגמרא במסכת יומא, דף כ"ב, בית הגמרא אומרת, שאול באחת ולא עלתה לו, דוד בשניים ועלה לו. מה הכוונה? שאול המלך הוא חטא בסך הכל חטא אחד, כן? ידוע שהגמרא אומרת בן שנה שאול במלכו, דהיינו ששאול המלך כשהוא היה מלך על ישראל הוא היה כתינוק בן שנה שלא חטא מעולם, היה נקי מכל רבב, צדיק גמור בלא שום חטא. הקמה הוא חטא חטא אחד כשהוא שמואל המליך אותו. מה החטא? שהוא לא השמיד את כל העמלק כמו שציווה אותו שמואל המלך מפי הקדוש ברוך הוא. ובגלל החטא הזה הורידו אותו מהמלוכה, שום אפשרות לחזור. לעומתו דוד המלך חטא בשניים. חטא אחד עם בת שבע, כן, שגרם לאוריה החיתי למות וחטא עם בת שבע. החטא השני זה שהוא ספר את ישראל. כן, ובגלל זה מתו אלפים מישראל, בגלל שהוא מנע את ישראל נגד הציווי של הקדוש ברוך הוא שלא למנות את ישראל. ובכל זאת עשה תשובה דוד המלך ועלתה לו התשובה, כן, עד כדי כך שהגמרא מסכת עבודה זרה אומרת שדוד המלך הוא לימד אותנו איך לעשות תשובה. אז איך ייתכן? מה זה? יש פרוטקציות כאן. דוד המלך עושה שתי עוונות, הקדוש ברוך הוא מוחל לו. שאול עוון אחד עשה, הקדוש ברוך הוא לא מחל לו. מה הסבר בעניין הזה? אומר המהרש"א, דוד המלך מיד כשבא אליו נתן הנביא והוכיח אותו על החטא שלו, מיד אמר חטאתי להשם. כן, הוא הודה מיד בחטא שלו, לא נכנס למסע ומתן, לא נכנס לפלפולים, לא אמר לא אני לא כזה אני כן כזה, שום דבר. חטאתי, אתה צודק, חטאתי להשם, אני מכיר בחטא שלי ואני חוזר בתשובה שלמה. לכן דוד המלך מיד כשעשה תשובה התקבלה תשובתו, כי כך זה מעט השם, זה המתנה הגדולה שהקדוש ברוך הוא לנו, שיש אפשרות בכלל לחזור בתשובה. כך כותב רבן יונה בספר שערי תשובה, שזה דבר מפליא ביותר שהקדוש ברוך הוא נתן אפשרות לאדם לחזור בתשובה. כן, אם אדם חלילה, כן, עושה איזה טעות, כן, בנהיגה או טעות עם איזה מכשיר מסוים שלא עבד איתו כמו שצריך, אין אפשרות להחזיר את הגלגל אחורה, כן? אי אפשר לחזור בגלגל הזמן. על תשובה אפשר לעשות, לחזור למצב הקדום שהיית. זה דבר שהוא פלא, וזה המתנה שהקדוש ברוך הוא הביא לעולם, שיש אפשרות לחזור בתשובה, כן? לא רק ישראל, גם גויים יכולים לחזור בתשובה, כן? כמו הסיפור שהיה עם יונה הנביא. אז ממילא דוד מיד שחטא הודה על החטא, חזר בתשובה, נמחה לו החטא שלו. אבל לעומתו שאול, כשבא שמואל והוכיח אותו על זה שהוא לא הרג את עמלק, מה שאול עשה? הוא הודה בחטא שלו? לא. התחיל להגיד העם הוא זה שחמל על הצאן, לא בדיוק היה צריך להרוג אותם, אולי היה כאן איזה צד שלא צריך להרוג אותם. קיצור, התחיל להתכנס לספקות ולבלבולים. אם אתה לא מודה בחטא שלך, אין שום אפשרות לחזור בתשובה. אז זה הדבר הראשון, כשחוזרים בתשובה, צריך קודם כל להכיר בחטא. זה נקרא הכרת החטא. שאדם ידע מה העוון שהוא עשה. וגם בשביל זה צריך ללמוד תורה. אם אדם לא לומד תורה, לפעמים אדם עושה איזה מצווה, הוא חושב איזה מצווה גדולה הוא עשה. בסופו של דבר זה עוון, זה לא מצווה, כן? תוך כדי המצווה הזאת הוא גרם נזק למישהו, או בייש מישהו, או צייר מישהו. המצווה הזאת לא שווה כלום. ולעומתו לפעמים אדם עובר עבירה ויש לו שכר גדול על העבירה, כן? כמו שמצינו מיעל, שהגמרא אומרת במסכת אוריות
שעל יעל גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה. הקדוש ברוך הוא הביא לשכר על זה שהיא עברה עבירה עם סיסרה. איך זה יכול להיות? כן, כי שם היה צורך לעשות את העבירה הזאת בשביל להציל את ישראל. אז אדם לא יודע את הכללים, איפה כתובים הכללים, מה נחשב למצווה, מה נחשב לעבירה, אך ורק בפוסקים, בהלכה, שם כתוב לנו מה מותר לעשות ומה אסור לעשות. אז זה א' ב' של הכרת החטא. יש גם... מה רב... היה משה רבינו שם הפעם השנייה? לא היה את הבינה, לא היה תחת... לא, עדיין לא קיבלו את התורה. הלוחות הראשונות נשברו. כן? אז עדיין אין להם דעת. איך יחזרו בתשובה בלא תורה, בלא דעת? אז היה צריך להמתין 40 יום עד שיקבלו את הלוחות השניים, ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, סלחתי כדבריך, כי כל הסליחה היא כפופה לזה שהעם ישראל לומדים תורה. אם לא לומדים תורה ולא יודעים מה אסור מה מותר, מה יעזור הסליחה? למחר יחזרו לסורם. כמו שאמרנו, אם אתה לא יודע מה מותר מה אסור, אין לך שום אפשרות לחזור בתשובה. יש תלמידי רבנו יונה במסכת ברכות, הם אומרים, כתוב, כמדומני שגם הרמב"ן אומר את זה בחומש ויקרא, שהתורה, רואים דבר מעניין, אדם שחטא חטאת, דבר שצריך להביא עליו קורבן חטאת, יכול להביא קורבן חטאת בבת דנקה, ככה גמרא קוטלס, דהיינו גם יעלה לו כמה פרוטות, יכול להביא את הקורבן הזה ולכפר על החטא שלו. לעומת זה, באדם שחטא באשם תלוי, דבר שצריך אשם תלוי, למשל, מה זה אשם תלוי? זה ספק עבירה. דהיינו, היה לפניו חתיכת חלב שאסור לאכול אותו, וחתיכת שומן שמותר לאכול אותה. הוא לא יודע מה החלב מהשומן, אכל אחד מהם. יכול להיות שהוא עשה איסור, יכול להיות שלא עשה איסור, 50%, 50%. הוא לא יודע מה הוא עשה, על אבון כזה יש לנו קורבן מיוחד שנקרא אשם תלוי. אשם תלוי הזה הוא עולה הרבה יותר מקורבן חטאת. כך כתוב מפורש בתורה. ושואל הרמב"ן וגם תלמידי רבנו יונה, מה פתאום שקורבן חטאת אפשר להביא אותו בפרוטי פרוטות, ואילו קורבן אשם תלוי שהוא רק על ספק, לא בטוח שבכלל לא עשה איסור, צריך לשלם עליו תבינו תקלים. איך? מה זאת אומרת לא לאכול? גם בעבירה הוודאית יכל לא לעשות את העבירה. גם בעבירה הוודאית הוא יכל לא לעשות את העבירה. מה ההבדל ביניהם? תלוי לא בטוח שהוא חטא, אז הוא... מה? תלוי לא בטוח שהוא חטא. כן, ואז? אז יפה. אז אומרים תלמידי רבנו יונה, כשאדם חוטא חטא מספק, קשה לו מאוד לחזור בתשובה. למה הוא אומר, לא בטוח עשיתי עבירה, כן? בפרט אם זה ספק בהלכה שיש פוסקים מתירים, פוסקים אוסרים, הוא אומר לא בטוח, אולי הפוסקים שהתירו צודקים. כן, הרבה פעמים יש השולחן ערוך פוסק הלכה מסוימת, אבל אתה יודע שבראשונים זה מחלוקת. אז מי אמר שזה אסור? אולי זה מותר. אדם שחוזר בתשובה על דבר שהוא ספק, הוא לא חוזר בתשובה בלב שלם. למה? הוא לא בטוח. הוא לא מתחרט לגמרי על החטא שהוא עשה, כי הוא יודע שהוא לא בטוח שהוא עשה עבירה. אדם שחטא חטא ודאי, הוא חוזר בתשובה בלב שלם. זה ההבדל ביניהם. לכן חטאת, תביא בפרוטות. למה? כי אתה יודע שחטאת, אתה ודאי יכול לחזור בתשובה. אבל כשאתה עושה עבירה מספק, אתה קשה לך לחזור על העבירה. איך, מה יכול לעזור לאדם לחזור בתשובה? כשהוא מוציא כסף מהכיס, נכון? כשמוציאים כסף מהכיס, זה כואב. ואז אדם חוזר בתשובה כמו שצריך, כן? ככה הירושלמי אומר, שהכל תלוי בלב והלב תלוי בכיס. ככה אומר הירושלמי. דהיינו, הכל תלוי בלב. כל הרגשות של האדם, כל החיים של האדם תלויים בלב. אבל בסופו של דבר, הלב הוא תלוי בכיס. כן? אז לכן בסופו של דבר, אם מכבידים על הכיס של האדם, הוא חוזר, הוא בוכה וחוזר בתשובה כמו שצריך. זה אומרים תלמידי רבנו יונה. איך? ודאי. כן, ודאי, ודאי. זה נועד בשביל לחזור בתשובה, כן? הקורבן זה בשביל לחזור בתשובה, אין עניין בקורבן שלו בשביל לחזור בתשובה, ודאי. רק היה צריך להכביד עליו בקורבן בשביל שיפנים את החטא שהוא עשה. בסדר, אז כן, אז הוא צריך לחזור בתשובה באופן ודאי, ביותר כאן, נכון. יש גמרא במסכת דבר המציע, גמרא אומרת שדוד המלך, האויבים, מתי מסתיים השיעור היום? אחד בדיוק.
אז רק נסיים בזה. הגמרא אומרת שהמסכת בבא מציעא, שהאויבים של דוד המלך היו מקנטרים אותו, באמצע שהיה מוסר שיעור ברבים, היו שואלים אותו אחרי המעשה של בת שבע, מה הדינו של מי שבא על אשת איש? שאלה הלכתית, רוצים לדעת מה הדין שלו, אבל מתכוונים לקנטר את דוד המלך. אומרת הגמרא, מה היה עונה להם דוד המלך? אומר להם, מי שבא על אשת איש וחזר בתשובה, החטא שלו נמחל. סליחה, הוא אומר להם, מי שבא על ספק אשת איש, החטא שלו נמחל. אבל מי שמלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. שואלים שם המפרשים, מה פתאום? אומר להם דוד המלך, מי שבא על ספק אשת איש. היה צריך להגיד, מי שבא על אשת איש. הרי זה מה שהם טענו נגדו, שהוא בא על אשת איש, בעל בת שבע, שהייתה ודאי אשת איש. יאללה, אומרים המפרשים, הרשע שם אומר במקום, כמו שאמרנו, שלחזור בתשובה על אשת איש, זה יחסית, זה עוד קל. אבל מתי יותר קשה לחזור בתשובה? כשאדם יש לו ספק. כשאדם יש לו ספק, יותר קשה לחזור בתשובה. זה אומר להם דוד המלך. לחזור בתשובה על ספק, זה יותר קל מאשר אדם שמלבין פני חברו ברבים, שעל זה אין לו חלק לעולם הבא. חזקים וברוכים. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לברכת ישראל. כל טוב.